אוקיי, אז מה קורה חברים? אנחנו בסרטון חדש, והיום אנחנו נעשה את הדבר הכי טוב בעולם, בד וורס, ואת האמת אין שום אתגר או משהו כזה, פשוט סתם שיחקנו לכיף, והרגעים מצחיקים, אז האדום מסתכל עליי במבט חשוני. האדום יכול לקפוץ לי. לך. אכפת הכחול לי. לא האדום. האדום כבר, הכחול כבר הרס לו אני חושב. אני באה אליו מאחור. לא שם לב לזה. שיט, הוא כן שם לב אליי. טוב, יש פה עוד אחד. לא, למה לא הרגת אותו? למה לא הרסת לב את המיטה? כי אני ניסיתי להרוס והוא בא אליי מאחורה כמו כל גבר. פורצים אותנו גם. מה שתגיד. עכשיו אני... אתה לא מאמין לי כאילו? כן, אמרנו לך. סבבה. אחד מת. יופי שאתה עוזר. אני באמת עוזר, אני מאחוריך, אתה פשוט לא מחכה. זרקתי על המיטה פיירבול והרסתי אותה. באמת? אחרי זה אתה אומר שאני לא עוזר, כן, הרסתי אותה. אתה? אני. לא יודע, לא נשמע הגיוני. הם לא פורצים אותנו, נכון? כן, כן. כן, הם לא פורצים או כן הם לא פורצים? לא יודע. איפה אתה? אני בדרך אליהם. הם מתו כבר. לא נורא. הכי חשוב זה מודעות. לפרוץ לדיימונדס, אני... הכחול פורץ אותנו. לא, הכחול הלך לאדום. כן, לא משנה. טוב. תומי, הכחול באמת פורץ אותנו, יש סיכוי. תסתכל לי מישהו במה. הכחול פורץ. באמת? כן, לא צוחק. הכי רציני שלך? הכי רציני, אבל כאילו הוא כחול ביחיד. יחידה, אומרים. יחיד, הוא לא יחידה. יחידה. קטנה ושברירית. וואי אחי, חשבתי שאתה סגול לרגע, עשית לי הקפץ לב. הקפץ לב? עשית לי, הכנת מוקפץ מהלב שלי. אתה רואה קצת. אם הוא נופל לשם, הוא מקבל פול דמג' מטורף, והוא נופל לפה, אני אוריד אותו. קפוץ. תומי, מי ייתן לך פיירבול על המיטה? אף אחד לא יזרוק. יש לי פיירבול למטה, להביא? לא, מטומטם, זה... תקשיב, תעלה למעלה, אני למטה. אוקיי? תעשה למטה. אני למטה, הוא לא הצליח להרוג אותי. אתה על הגג? למורד, זה מאחוריך. אני דוחף אותו, הרג. המילה האהובה עליי בעולם זה מודעות. זה כמו שהמילה האהובה עליך תהיה יופי אחי. הופה לך. זה אתה, חשבתי זה אחר. טוב בוא נהרוג את האדומים עם רצח. בודת נייט בטפס. עשיתי קקי במכנס. תברק. הדלקתי איתו, אני הורג איתו. מת. שמעתי? כזה פיירבול יפה. תומי, כאלה מאיימים עלינו. מישהו זרק על הגשר שלנו פיירבול, אני לא יודע אם שמת. כאילו זה שבת. אומייגד. הירוק פורץ את האמצע, אבל הוא נפל. כאילו... אל תשתמש בדיימונדס. לא השתמשת. אל תשתמש בה. אחי, הירוק... לא מאמין! מה קרה? איזה מטומטם אני! איך נפל? עם מה נפלת? עם פיירבול. לא כזה נורא. אחי, הירוק פורץ אותי. מה אני עושה? אני מאחוריך. הוא לא כזה טוב, אני חושב. אבל אני יכול לפרוץ את ה... אני הולך לפרוץ אותם, אין לי כוח. את הירוקים? לא, זה לא רעיון טוב. לא, את ה... למה עכשיו אתה פתאום קם... תומי הוא בא? כן. אני פה. הוא לא בא. אבל יש לי את השתי דיימונד שלי, אז... הם הוא פרוצים אותי. אותנו. אותך? אז תגיד אותנו. מעליך. לא שמתי לב. לא הרסו לנו את המיטה, נכון? לא. בוא, אני עליו ואתה למטה. מה? אני למטה, סע. אתה הורג אותו. טוב שעה. טוב, לא משנה. לא טוב. אבל יש לו 100 אירון. לא, נתתי לו 2 כאפות. מה? די. די, נו, איזה מפה חרא. לא, אני מת על המפה. רגע, זה המפה עם הרונדלים או המפה שאנחנו תמיד מגיעים עוד שנייה לסוף הם מתים? שאנחנו תמיד עוד שנייה מגיעים לסוף אבל מתים. המפה הזאתי. הבנתי. זה המפה הכי ספציפי. מה? אתה לא זז כי יש לך לגים? אוקיי, הבנתי למה אתה...
ניסיתי לעשות את ה... אבל למה לא נתת חצי שעה? אני לא חשבתי שזה קל עם המשחק. אני ניסיתי לחשב. לחשב. האדום פורץ אותנו. באמת? לא, אני סתם אומר. כן, הוא פורץ אותנו. אתה תמיד סתם אומר. אני אף פעם לא סתם. לא, תגידו, אתה עקום ביד. הוא פספס. למור. לא נורא, הוא צריך לעשות את הגשר מהדבר שהוא הרס. אין לי כוח, איזה טמטום. וואי, זה הדבר הכי מטומטם שראיתי בחיים שלי. הם פורצים אותנו. יופי שאתה אומר. סיבובים. אני פורץ אותם. באמת? איזה מניאק אני. פורטנייט באטל פאס. עשיתי קרקים במכנס. וופה. איך נבלת? רגע, יש לך. שניכם נפלתם באותו זמן, טומי. אתה, האדום, הירוק והצהוב נפלתם באותו זמן. עדיין זה... למור, תסתכל טיפה. הכי חשוב, הוא בונה ממש לאט. אולי תמות. די, אתה לא יודע להשתמש בפיירבול. הוא קצת הגיע כבר. לא יודע איך להגיד לך את זה, אבל... הרגתי אותו. החבר שלו בא. תגן. חבר שלו. אתה הרוג אותו מטומטם. אני פה. הרגתי אותו באמת. הוא חי, לא משנה. אבל כחול גם חי. די, למה כולם עלינו? הוא לא פרץ את הצהוב פשוט. איך הוא ספאמר כזה גדול? הצהובים כבר מתים. אין לו חול. אין לא יכול שבר אותי. למה אין כלום בטבע? קטעמו. אני רוצה ללמוד עוד שיטות חדשות, אתה מבין, לבנייה. הבעיה שזה נותן לי 5 קיפסי לשנייה. בוא אליי. קיפסי מטומטם. קיפס. קיפסי אחי, קליק. קיפסי. יש לי איפסי במכנסיים. טומי, אנחנו פורצים את הכחולים, סבבה? אוקיי, שמה יש בעיה? פורצים את הוא הרג הכחולים. בשתי מכות, הגיוני גם. פורצים את הכחולים, בוא. כן, ניסיתי, אבל יש משבר. לא, את הכחולים הכהים. כן, ניסיתי. את הכהים. יש משבר. מצוין, אתה תראה. אני יותר טוב. בוא, קניתי שרפנס. טומי הכחול בעיר. אני לא יכול. עצמאים. אבל מה, אתה רציני, אבל הרסתי להם את המיטה. הכחול בעיר. אוקיי, אז חברים, זה סוף הסרטון. פשוט הגענו לסיומו. ואם אתם רוצים עוד סרטונים, אז פשוט תראו לנו אהבה. אתם יודעים, סאב ולייק, זה מאוד יעזור לנו. אז נתראה בסרטון הבא.